זה היה גל ירדני שיש לו תורה שלמה בנוגע לבריאות ילדיכם. ונמשיך עם עוד משהו להורים, כמו שהבטחנו לכם בשבוע שעבר, פינת החינוך שלנו עם אתל ברילקה. שלום אתל. שלום אופרה, מה נשמע? מה שלומך? בסדר, ברוך השם. אז באמת לפני כמה חודשים אנחנו התחלנו ודיברנו בעצם על חינוך ברוח יהודי. מה זה? תראי, הרעיון הוא פשוט מאוד. הוא לקחת מושגים בעקרונות מהמורשת התרבותית היהודית, ולנסות לצקת בהם משמעויות שיכולות לעזור לנו להתמודד עם המצוקות של היום. אם את רוצה, מדובר על משהו כמו פדגוגיה יהודית, איזושהי דרך שנשענת על המחשבה היהודית, ללא קשר עם הנושא האמוני או הדתי. אנחנו לוקחים את התרבות שלנו ויוצאים ממנה. את מדברת על מצוקות ימינו, למה הכוונה בעצם? הרי חינוך זה לא משהו שאחראי לכל המצוקות שיש לנו היום. לא, אבל להרבה מהם כן. אבל אני רציתי לעשות, אולי על העניין הזה כדאי לדייק במשהו. אנשים בדרך כלל מדווחים שהם טרודים בהמון דברים. הם טרודים על הפרנסה וטרודים בענייני דיור וכו', וראינו הקיץ עם המחאה החברתית וכו', אבל שוכחים לפעמים את הדברים הקטנים שבסופו של דבר גורמים למצוקות לפעמים הכי קשות. האווירה שבבית, האקלים, איך אנחנו מתייחסים לילדים שלנו, איך הם מתייחסים אלינו, איך הזוגיות בבית, איך המשפחה, הדבר הזה משפיע הרבה יותר מבחינת התחושה של איכות החיים, של האושר שלנו, של המשמעות שלנו בחיים. והרבה הרבה מהמצוקה הנפשית היא דווקא שם ולא במקומות אחרים. גם אם אנחנו רצים מיד לפתור את הבעיות, למשל הכלכליות, נכון, זה חשוב, אבל זה לא יפתור לנו אם, נגיד, שעת השכיבה או המקלחת או השיעורי בית, זה שדה קרב, במקום לעשות את הדברים באווירה נינוחה ורגועה וכו'. זה הרבה יותר חשוב לאיכות של היום-יום מאשר הרבה דברים אחרים. לזה אני מתכוונת שאני מדברת על מצוקות. זאת אומרת, זה בעצם שורש העניין של הבעיות שלנו בחיים. אני חושבת, לא יודעת אם שורש, אבל משפיע בתחושה הכללית של חיינו הרבה יותר מאשר דברים אחרים. תחשבי שבית שכל הזמן הוא במתח, שכל הזמן רבים, שכל הזמן יש צעקות, שום דבר לא יכול לזרום ולהיות נינוח, בטוב, בכל אחד עם המקום שלו. אז שם יש מוקד שכדאי לשים את העין. מרבים לדבר היום על משבר של הסמכות ההורית, סליחה. כן. מה את היית אומרת על כך? זה קשור לשעת שדה הקרב במקלחת, כן? תראי, אני יודעת שזה אופנתי לדבר על סמכות הורית, ויש בזה משהו. אני אומרת אבל שיש ללכת אולי צעד אחורה. וזה בעצם להגדיר מה תפקידו של ההורה. הרבה מההורים נתקעים בבעיה לא שאין להם סמכות, אלא שהם לא יודעים בדיוק מה התפקיד שלהם. לו היו יודעים מה התפקיד, יכול להיות שהיו יכולים להפעיל את הסמכות. ואז אנחנו מגיעים למצבים או של סמכות יתר, שאפילו זה יכול לגבול בבעיות של אלימות כלפי הילדים, לא עלינו, ובקצה השני מין רפיון כזה, כי אנשים לא יודעים איך להפעיל את הסמכות, כי לא כל כך מבינים מה התפקיד שלהם. עכשיו, זה מזכיר לנו את האמרה המפורסמת שכולם מצטטים, של חנוך את הנער, חנוך לנער לפי, על פי דרכו, ואני הייתי אומרת ככה, תראי, שני דברים אני אוהבת באמרה הזאת. אחת, החנוך. כלומר, תפקידו של ההורה לחנך, להוביל, להדריך, לתווך בין הילד לבין העולם, לווסת. הוא המבוגר אחרי, זה התפקיד שלו. ולא של הבית ספר. ולא של הבית ספר. הבית ספר זה תוספת חשובה מאוד, אנחנו לא נזלזל בה, אבל יש דברים שאם אנחנו לא עושים בתור הורים, שום דבר לא יעזור. אז הרבה פעמים שוכחים את החנוך. כן? אז להדגיש שתפקיד ההורה הוא לחנך. והדבר השני שאני אוהבת באמרה המפורסמת הזאת במשלי, זה הנושא של דרכו. לכל ילד יש את הדרך המיוחדת שלו. עכשיו, תפקידו של ההורה, וכאן אולי הקאץ', זה לדעת לזהות מה הדרך של הילד שלו. הרבה הורים לא יודעים לזהות מה הדרך המיוחדת של הילדים שלהם, ומה הוא טוב. הוא טוב בתקשורת ויזואלית, השני הוא טוב ב, לא יודעת, במוזיקה, השלישי עכשיו. אלה דרכים שדרכם אנחנו יכולים לחנך אותם.
כלומר, המסר הוא שלי, אבל ההתאמה, איך אני עושה את זה, זה צריך להיות לפי טיבו של הילד. כלומר, שעל ההורה לפתוח טוב טוב את העיניים ולהכיר במיוחדות של הילד שלו. זה תפקיד מאוד לא פשוט. התפקיד הוא מסובך. התפקיד הוא מסובך, והרבה הורים חושבים שהילדים הם המשך שלהם, או באים לספק את הצרכים שלהם. עכשיו, לדעת שהילד שלך הוא בריאה בפני עצמה, זה דבר לא פשוט, הוא תפקיד מסובך, ואם את מסתכלת אפילו על הפרשת השבוע של היום, אנחנו קוראים השבוע את פרשת תולדות, אסף ויעקב כבר היו שונים מאוד כבר מבטם אימם. כן, הם כבר לחו מכות. הם כבר לחו מכות, ככה. אבל מה שגם מעניין לראות זה המתח הבין הורי לגבי העדפות של ההורים כל אחד הילדים. עכשיו, בדברים כאלה קורים, אם זה קרה לאבותינו, אז עד רבה, כמה זה... בדיוק, כמה זה קורה לנו, כן? אז המודעות קודם כל של מה התפקיד, לדעת להפריד את עצמנו מהילד, להסתכל, לראות בו ישות נפרדת, להכיר את המיוחדות שלו, זה האלף בית של תפקידנו כהורים. אתל, מילה קצרה ואחרונה, היום זה יום נגד אלימות במשפחה, רצית לומר משהו על זה? נכון, האמת שהיום זה היום הבינלאומי שאנחנו מציינים את המאבק נגד אלימות כלפי נשים, זה מקור השם באמת, אחר כך הרחיבו את זה והפכו אותו למשפחה, ואני אומרת זה לא בגדי, כי אישה מוכה זה משפחה מוכה. לא ייתכן מצב שיש אישה שהיא מוכת והמשפחה לא מוכת. וכאן המקום באמת להזכיר שגם על פי המסורת היהודית הדבר הזה הוא איסור מוחלט, וגם כתוב בתלמוד אמרה מאוד מאוד יפה שטרחתי אפילו לכתוב כי אני מפחדת תמיד לצטט, האוהב את אשתו כגופו והמכבדה יותר מגופו, עליו הכתוב אומר וידעת כי שלום אוהליך. אז שלום בתוך הבית יכול להיות רק במקום שיש כבוד הדדי. מקום של כבוד זה מקום של לא אלימות. אתל, תודה רבה לך, ושיהיה שבת שלום. תודה לך, שבת שלום לכולנו. אנחנו מזכירים לכם שאם יש לכם שאלות בנושא חינוך, אתם מוזמנים לפנות אלינו לכתובת שתופיע ממש כאן למטה על המסך. אנחנו ממשיכים עם...